נפתח עם הדרמה באום, שם לפני זמן קצר אושרה ההתנגדות להכרזתו של הנשיא טראמפ כי ירושלים היא בירת ישראל. כתבתנו טל איינריך בניו יורק עם הפרטים. Before this meeting, a UN member state threatened all the other members. We were all asked to vote no or face the consequences. Let me put it in this way. We will not be intimidated. You can be strong, but this doesn't make you right. To its shame, the United Nations has long been a hostile place for the state of Israel. Both the current and the previous Secretary Generals have objected to the UN's disproportionate focus on Israel. America will put our embassy in Jerusalem. That is what the American people want us to do. And it is the right thing to do. It is shameful for the United Nations that I must stand before you today. It is shameful that this meeting is even taking place. Jerusalem is the holiest place on earth for the Jewish people. It is the capital of the state of Israel. Period. Those who support today's resolution are like puppets. You are puppets pulled by the strings or your Palestinian puppet masters. ההחלטה הזו אכן עברה כצפוי בעצרת הכללית של האום, בעצם נגד החלטתו של הנשיא טראמפ להכיר בירושלים כבירת ישראל באופן רשמי, וזו סוג של סתירה גם לישראל אבל גם לנשיא טראמפ, שלקח את העניין הזה באופן מאוד אישי ואיים על מדינות שהוא בעצם יפסיק את הסיוע הפיננסי, הסיוע הכלכלי, במידה והם לא יעמדו יד ביד עם ארצות הברית בעצרת הכללית של האום. ואכן זה קרה, ואני צריך לראות איך זה יתפתח בכיוון הזה. אבל בכל אופן, 128 מדינות הצביעו בעד ההחלטה, 9 בלבד הצביעו נגד, ו-35 מדינות נמנעו, שזה נתון מאוד מעניין מבחינת הדיפלומטיה הישראלית, כי אנחנו רואים בין הרשימה של המדינות שנמנעו בהצבעה, הרבה מאוד מדרום אמריקה וגם מאפריקה, ואנחנו זוכרים שבנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, רק לאחרונה ביצע נסיעות ודיבר עם מנהיגים ספציפית, הרבה מאוד מאמצים דיפלומטיים הושקעו גם באפריקה וגם בדרום אמריקה, אז יכול להיות שזה באמת הניב פרי. ואם לקחת דבר חיובי באמת מההצבעה של היום ותוצאותיה, זה גם איך שארצות הברית, ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באום, והנשיא דונלד טראמפ עומדים יד ביד עם ישראל, ובאמת מראים לכל העולם שהקשר של העם היהודי עם ירושלים הוא קשר ששום החלטה באום לא תוכל להפריך. רק נזכיר שממש לפני שנה, תחת ממשל ברק אובמה, התקבלה בעצרת הביטחון של האום החלטה מספר 2334 נגד התנחלויות בישראל, ובאותה נשימה הנשיא אובמה החליט לא להטיל את הווטו, וזה היה עניין מאוד שנוי במחלוקת בישראל. עד כאן מניו יורק. תודה רבה לך, טל. כתבנו המדיני אלירן טל, מה המשמעויות של ההחלטה הזאת הערב? אין המשמעות של ממש, מלבד העובדה שההחלטה הזאת נותנת רוח גבית לפלסטינים להמשיך ולהיאבק בישראל במישור הבינלאומי, בעיקר במוסדות האום, המוסד הצבוע הזה שהיום בזה אחר זה עלו מנהיגים מטורקיה, מתימן, מאיראן, והטיפו לישראל, כן, בירות הדמוקרטיה ושוחרי השלום הגדולים של העולם המערבי, הם אלה שהטיפו על במת האום נגד ישראל וטראמפ. אבל אומרים גורמים בירושלים היום בערב, מאוד יכול להיות שההחלטה הזאת באום תדרבן את טראמפ דווקא לעודד את העברת השגרירות וכמה שיותר מהר לירושלים, אולי כבר במהלך שנת 2018, וזו בשורה גדולה מאוד. אני מציע לפני שאנחנו ממשיכים לשמוע דברים שאומר נתניהו, תגובה ראשונה שלו להצבעה באום. Israel completely rejects this preposterous resolution. Jerusalem is our capital, always was, always will be. But I do appreciate the fact that a growing number of countries refuse to participate in this theater of the absurd. So I appreciate that, and especially I want to again express our thanks to President Trump and Ambassador Haley for their stalwart defense of Israel and their stalwart defense of the truth. כן, אבל מה זה אומר לגבי מעמדנו המדיני בעולם? ראינו שם ידידות גדולות של ישראל שפשוט מצביעות נגדנו. נקודת החושך בסיפור הזה זו דווקא הודו. ראש הממשלה מודי,
היה כאן בביקור, התקבל בכבוד רב, בחיבוק גדול, ולמרות המאמצים מאחורי הקלעים לרתום את הודו לטובת ההצבעה הזאת, המאמצים כשלו, הודו מצביעה ביחד עם 127 המדינות האחרות נגד הצהרת טראמפ. מאכזב מאוד, במיוחד לאור העובדה שנתניהו יגיע לביקור גומלין שם בעוד פחות משלושה שבועות. אבל דנה, יש גם נקודות אור לא מעטות בהצבעה הזו, שאולי מראות על איזשהו שינוי מגמה בזירה הבינלאומית ביחס לישראל. שש מדינות חברות באיחוד האירופי נמנעו מהצבעה בעד ההחלטה הזו שקידמו, אני מזכיר, תימן וטורקיה. בין המדינות האלה, קרואטיה, הונגריה, צ'כיה, לטביה, רומניה, פולין, מדינות נוספות שנתניהו הידק בשנתיים האחרונות את הקשר איתן, אוסטרליה למשל, גם ארגנטינה, מקסיקו, אוגנטה, קולומביה, כן. מדינות שנתניהו באמת פועל שם, גם במישור הכלכלי, מסחרי, אבל גם במישור הדיפלומטי, המדינות האלה התייצבו לצד ישראל, כן. וארצות הברית. כן, כתבנו הצבאי נועם אמיר, ההחלטה הזאת באום גורמת אולי למערכת הביטחון לעלות כוננות לקראת, כן. תפילות, כן, יום השישי? בהחלט, כן. כבר לפני ההחלטה היה ברור שמה שלא יצא משם יביא איתו מחר תוצאות בשטח. ראינו את החמאס כבר בצהריים, מפיץ כרזות שקורות לצאת ליום זעם מחר ביהודה ושומרון. ולצד הכרזות האלה, שימי לב, דנה, בדקות האחרונות, לא פחות ולא יותר מאשר יחיא סנואר, רמטכ"ל חמאס ברצועה, עולה לשידור חי בחמאס טיווי, וקורא לתושבי יהודה ושומרון לצאת ליום דמים. יום דמים הוא קורא, והוא אפילו נותן להם רשימה של כל המקומות שהוא מבקש מהם לצאת להתפרע ולהפוך את היום, יום הזה מחר, יום השישי אחרי התפילות, ליום שישי שהיהודים לעולם לא ישכחו אותו. וזה כמובן מעלה בעוד כמה דרגות את רמת המוכנות של צה"ל, שצריך להגיד כבר שלושה שבועות מאז טרום ההצהרה של טראמפ כבר נכנסה לכוננות מוגברת בהקשר הזה. קצת תגבור כוחות, קצת עוצר יציאות, מחר יהיו פרוסים בשטח. כן. כל עוד אנחנו מדברים על הפרות סדר, צהל יודע להכיל את זה. המטרה, כן. הראשונה של הסיפור פה זה למנוע הרוגים בצד השני. זה הדבר שבדרך כלל מסלים. אז לא יום זעם, יום דמים. דמים. כן. תודה רבה נועם אמיר.